במסכת ברכות דף מ"ה עמוד ב', הגמרא מביאה לנו סתירה בין שתי ברייתות. תניא חדא, העונה אמן אחר ברכותיו, הרי זה מגונה. תניא חדא, הרי זה משובח. אדם שמברך ואומר אחרי ברכתו, אומר אמן. ברייתא אחת אומרת זה מגונה ככה. ברייתא אחת אומרת הרי זה משובח. תרץ את הגמרא לקשיא. הבה בונה ירושלים, הבה בשאר ברכות. בונה ירושלים היא הברכה השלישית של ברכת המזון, שהיא סוף הברכות שהן דאורייתא. שלוש ברכות ברכנו, ברכת הזן, ברכת הארץ וברכת בונה ירושלים. בסופה ברוך אתה השם בונה ירושלים, אמן. אומר אמן אחרי עצמו. אבל שאר ברכות קצרות, כמו שאדם מברך בורא פרי העץ, אם הוא אומר אחרי עצמו עונה אמן, הרי זה מגונה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא פרי העץ, אמן. ברוך אתה השם אלוקינו המציל לחם מן הארץ, אמן. הוא עונה אמן אחרי עצמו, זה מגונה. כי אמן פירושו שאתה מאמץ את הברכה, וכבר ברכת אותה. אז אם כן, למה צריך לענות? מי ששומע, עונה, אבל המברך עצמו לא עונה. אלא רק בברכת בונה ירושלים, שהיא סוף ברכות, עונה בקול, עונה אמן. אם עונה בקול או בלחש, זה שם שני מנהגים בגמרא. אביי היה עונה בקול רם. למה? כדי שהפועלים ישמעו, ויקומו ויחזרו לעבודתם. מדוע? בזמנם היו מקפידים. הבעלי בתים על הזמן של הפועלים מקפידים מאוד מאוד, אפילו דקה אחת, אפילו חצי דקה שיגמור ברכת הטוב והמטיב, לא יכולים לסבול שיחקו כל כך הפועלים, אז לכן היו מזרזים אותם, אז היו קמים הפועלים מיד בסוף בונה ירושלים. אבל רב אשה היה עונה בלחש, כדי שלא יבואו לזלזל ברכת הטוב והמטיב, יאמרו ראית ענו אמן, זאת אומרת הסתיימה ברכת המזון, מה זה הטוב האמיתי? תוספת, לא כל כך חשוב. יבואו לזלזל בזה, לא יברכו אותה, לכן אי אפשר שלא לענות אמן, כי כתוב ברייתא שצריך לענות אמן אחרי סוף ברכות. זה סוף ברכות דאורייתא. אז עונה אמן. אבל היה עונה בלחש, שלא ירגישו בו. התוספות שם כתבו שבעל חוק גדולות פסק כמו רב אשה, שהוא בתראה, שצריך לומר בלחש. ועוד שבזמן הזה אין לנו כל כך קפדה של פועלים. עד כדי כך מקפיד עליהם שלא יכול להגיד עוד כמה שורות בסידור, עד כדי כך מקפידים היום, היום בטלפונים בכלל אין מה לדבר, חצי מהעבודה הוא בטלפון, אז אם ככה לא שייך בכלל לומר שיש קפידות בדברים האלה, אבל כבר בדורות של הראשונים לא הקפידו על הדברים האלה עד כדי כך, ולכן כתבו שיאמר את האמן הזאת בלחש שלא יבוא לזלזל בטוב והמטיב. גם רבנו חננאל שם על הדף כותב שיאמר את האמן הזה בלחש. הריף והרמב״ם השמיטו את העניין הזה, אם יאמר בקול או יאמר בלחש, לא הזכירו איזה דבר בזה, אבל כותב הגאות מימוניות שם שהמערם היה נוהג לומר את האמן הזה בלחש. וככה כתב הטור ומרן פסק את זה להלכה בשולחן ערוך בסימן קפ"ח בסעיף ב', שאומר את האמן הזאת בלחש, לא יאמר אותה בקול רם. ומכאן למדנו גם כן לשאר אמנים שבסוף ברכות, כך כותב רש"י שם, לא רק האמן הזאת שבוני ירושלים אומרים אותה, אדם עונה אחרי עצמו, אלא כל שאדם מברך קבוצה של ברכות ביחד, כמה ברכות שהן סמוכות זו לזו, בסופן אומר אמן. למשל ברכות קריאת שמע כותב רש"י, רש"י כותב שגם בשחרית וגם בערבית בסוף ברכות קריאת שמע יאמר אמן אחרי עצמו, דהיינו שלדעת רש"י היה צריך להגיד ברוך אתה השם גאל ישראל אמן השם שפתי תפתח. אבל הרבה פוסקים חלקו על זה ואמרו שיש לנו בערבית בשחרית עניין לסמוך גאולה לתפילה, אין שם קדיש בשחרית, אז אם הוא אומר אמן אחרי עצמו, אז הוא כמו שהוא מפסיק בין הגאולה לתפילה, יש עניין לסמוך גאולה לתפילה, לכן לא עונה אמן אחרי עצמו. אבל בערבית שממילא יש לנו אמנים של הקדיש, אז אומרים ברוך אתה השם בונה ירושלים אמן, שומרת עמו ישראל לעד אמן, בערבית של שבת פורס סוכת שלום עליהם ועקום מצווה לירושלים אמן, עונה אמן אחרי עצמו. ככה גם כן ברכת תשתבח, אומרים אמן אחרי השתבח, למה? כי היא סמוכה לברכת ברוך שאמר, ברוך שאמר והשתבח הן קשורות זו בזו, זו פותחת פסוקי דזמרה וזו חותמת פסוקי דזמרה, היא ההתחלה והיא הסוף, אז לכן אומר בסוף השתבח אל ההודעות אדון הנפלאות ברוך כל הנשמות וברוך כל המעשים ולך משבח ואומר ברוך אתה השם מלך מעולה בתשבחות אמן, אז אומר אמן אחרי עצמו. גם כשאומרים הלל, הלל גמור אומר אמן אחרי עצמו, למה? כי שתי ברכות בהלל, ברכה ראשונה של ההלל אשר קדשנו ותהלל לגמור את ההלל, ברכה האחרונה היה לילוכה, אז גם שם אומר אמן בסופו. גם ברכות ההפטרה,
שאדם עולה מפטיר, אומר ברכות ההפטרה, יש שם כמה ברכות סמוכות זו לזו. בסופן, ברוך אתה השם מקדש השבת, עונה אמן אחרי עצמו. אז אם כן, כל קבוצת ברכות שהן סמוכות זו לזו, עונה אמן אחר עצמו. אבל ברכות יחידות שאדם אומר, זה אמרו לנו בגמרא שזה מגונה. לכן לא יענה אמן אחרי עצמו, אלא רק במקומות האלו שהזכירו רבותינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.